תתחילי מהידיים. ישבנו למשחק שיטד. חשבתי שאני נצח. התערבנו מי נשאר היום משפם. עד מחר. כנגד כל הסיכויים, הפסדתי. ותראו מה נשאר ממני. באנדמן. באנדמן. לא שיחקנו קלפים בלילה. היה משחק מאוד סוער. גיל הלך לישון כי הוא פחד להפסיד, אבל זה לא עזר. שלשום הוא ניקה לי את המרפסת עם צעיף על הראש, ועכשיו הוא צוחק. אבל מה קרה בסוף? הייתי עוזרת בית באנדמן. באנדמן. בית אחרון. יושבים כאן במרפסת. אחד דודי ועוזרת. מה קורה איתנו חזי? הילדים עשו מאיתנו צחוק. איך אני נראה? היא לא תיגע בי עד מחר. ואתה תראה איזה צחוק אתה עושה. ממש בדיחה באנדמן. נראה לי למה לא מפעם?